אני רוצה לדבר על משהו שהרבה מאוד אנשים מתמודדים איתו, ואם אתם לא מתמודדים עם זה, אז אולי אתם מכירים מישהו או מישהו שמכיר מישהו, כי באמת אחוזים גבוהים מהאוכלוסייה מתמודדים, והדבר הזה זה כאבים כרוניים. בתור אחת שהתמודדה עם כאבים כרוניים במשך כמה שנים טובות, וזה ככה הפך את עולמי וריפאתי את עצמי, אני מרגישה שאני ממש חייבת להביא את הדבר הזה לכאן. מעבר לזה שאני באמת מטפלת באנשים, בעיקר אנשים עם כאב כרוני, אני רוצה להניח פה את הידיעה הזאת. אנחנו יכולים הרבה פעמים להתייחס לדברים שקורים בגוף, כאבים, ובמיוחד כאבים כרוניים, לאיזושהי גזירת גורל, לאיזשהו משהו שחייב להיות, וזהו, החיים השתנו לעד, והגוף לעולם לא יצליח להתגבר על זה. וגם יש איזושהי מחשבה שכאב כרוני אומר נזק לרקמות. והדבר הזה לא נכון, וגם הרבה פעמים שאתם תלכו לרופא, וגם אם יש לכם כאב כרוני, הוא לא יראה שום נזק ברקמות. כי מה שקורה זה שכאב כרוני זה בעצם כאב שנוצר וגם מונצח על ידי המוח שלנו. יש לזה המון סיבות ומנגנון פיזיולוגי מרתק. אם תרצו תכתבו לי ואני אסביר עליו גם. אבל מה שאני הכי רוצה להגיד, שהמנגנון הזה הוא בר שינוי, ואפשר להשפיע עליו. ואני הוכחה חיה לזה, וגם נשים שאני מלווה, הן לגמרי הוכחה חיה לכך שאפשר להירפא ולהחלים מכאב כרוני. יש לנו את היכולת להשפיע על כל מיני מנגנונים עצביים שבעצם מייצרים את הכאב הזה. וזה ממש משהו שצריך ללמוד, זה לא ידע שיש לנו. אם אנחנו עושים את העבודה המכוונת הזאת, יש באמת הרבה מה לעשות כדי להגיע לחיים שהם בלי כאב. אז אני מרגישה מחובתי לשים את המידע הזה כאן. ואם זה מעניין מישהו, אפשר לכתוב לי כאן בתגובות או בפרטי, כי זה באמת נושא שקצת קשה לדבר עליו לפעמים. ואני אשמח להעלות עוד דברים בנושא. רק בריאות.